תימו לב, פאור ריינג'רס, משימה חדשה מזורדון. עליכם להסתער במהירות על דגני הבוקר של תלמה. ציצי, ציפי, שוגי, קפטן לובי וקוקו. בואו, פאור ריינג'רס. ועכשיו ילדים, בובות מקוריות של כוכבי הפאור ריינג'רס מחכות לכם באריזות דגני הבוקר של תלמה. השתתפו בעגלת ענק. הפרס הגדול, תיסע למופע פאור ריינג'רס בארצות הברית. אז גו, גו!